מקלט או מועדון לאנשים עם בעיות או לנשים מוכות גורל. לקחת ערב פסטורלי, להתחלק בחוויות, לחיות איזה נושא הבנה לי, להיות או לא להיות, אורלי, לחיות או לא לחיות. אולי את שוב רוצה לקחת את שכל כך רצית לתת, אולי הם לעזור ביחד, והביטוי הזה לנצח נשמע כמו קשקוש בתחת שמעבר מטרף לפצע ולא מוסיף באמת. עשי לי את המוות, אני הרי בחור, תפי אותי באהבה וגם סיניים בלך. עשי לי את המוות, נוגעת, לא נוגעת, אומרת, לא אומרת, כמו הציפור הנדירה, את נודדת לעונה, אבל תמיד חוזרת. את לא צפויה, את עוף מוזר, את כאן שחם, את שם שקר, היא נראית עם מתוך כך, אתה אמר. אולי את שוב רוצה לקחת את שכל כך רצית לתת, אולי המילה הזאת ביחד, והביטוי הזה לנצח נשמע כמו קשקוז בתחת שמעבר מטרף לפצע ולא מוסיף באמת. עשי לי את המוות, אני הרי מחור, תפי אותי באהבה וגם סיניים בעלה. רוצה להצטרף לאיזה קאט או מועדון לאנשים עם בעיות או לאנשים מוכות גורל. לא אתוש את יד... זיכרון עמום הודף מחשבות וזורק כמו אל בור פעור חותם על חוזים הסכמים שעבר זמנם רואה את הכל מתערב ונשאר בצד מקום אחר
תשובות היום צולל נעלם ותומן את הראש בחול אוסף שאלות זה עדיין בפנים בוער פוחד לעלות ותמיד מחדש נופל הכעס כבר במקום התשיעי, ברי סחרוב, והוא ש... דברים מקטענים יודעים מה הם רוצים אף פעם לא טועים דברים
כאן. בין בתים דומים ואפורים, שם נותרו עקבות הנאורים. בין ברושים קוצים בצל התות, שם נחתם עולם הילדות. בין שדות למגרש הגרוטאות, התפתלו אותן הסמטאות. על הכביש לעיר המחוזית, היו כולם חולפים ונחפזים. הבית הקטן, הבית הישן, היה צפוף אבל נעים וחם. הבית הרחוק שלי, הברוש הכי ירוק שלי, מבטיח שאף פעם לא אשכח. אבי החכם למד והתפלל, עם מי שקדה לחבס ולבשל. איך ניסה השיר והסתלסל, עם ניחוח יין ופלפל. הבית הקטן, הבית הישן, היה צפוף אבל נעים וחם. הבית הרחוק שלי, הברוש הכי ירוק שלי, מבטיח שאף פעם לא אשכח. שחור לבן, זה הברוש, זה הבית הישן. כשתיסי בדרך מהירה, תוכלי רק לדמיין איך זה היה. הבית הקטן, הבית הישן, היה צפוף אבל נעים וחם. הבית הרחוק שלי, הברוש הכי ירוק שלי, מבטיח שאף פעם לא אשכח. הבית הקטן, הבית הישן, היה צפוף אבל נעים וחם. הבית הרחוק שלי, הברוש הכי ירוק שלי, שאף פעם לא אשכח. זהו לבית הקולנוע היחידי. אנחנו מה חיינו.
והנה צורכם כמו בבת דרורי קרה לבן עם בת והנה צורכם כמו בבת נהי משימכם ולא יושבת שבו ונוחו ביום שבת שבו ונוחו ביום שבת המשך של ראש העין. מי יודע, אולי בעוד 30-40 שנה. אמרו לי
אתניקס, מנין את? אמרתי, מגודלי, מטש איתש. אמרו, אתניקס, זה מה שר. אמרתי, סוליקו, על הבר. לילה הוא בעצם רק יום. לילה הוא רק יום, לא יותר. שעוצם עיניים הוא בקש, שלעד הוא לא ייגמר. שעוצם עיניים הוא בקש, שלעד הוא לא ייגמר. באתי לעולם לבדי, באתי לעולם בצעקה. יום אחד אנו שוב אירום ולך מכאן בשתיקה. יום אחד אנו שוב אירום ולך מכאן בשתיקה. באתי לעולם לבדי, באתי לעולם בצעקה. יום אחד אנו שוב אירום ולך מכאן בשתיקה. יום אחד אנו שוב אירום ולך מכאן בשתיקה. תודה רבה. תודה רבה לאתניקס. הם אנשים נפלאים, ואני כל כך שמחתי להכיר אותם טוב מקרוב, עכשיו אחרי שנכנסתי לנעליים של ריטה ושל זהבה. אני רוצה שוב להגיד תודה רבה לזאב ולתמיר ולגל ולגיל. תודה רבה, אתניקס. לא ללכת. זה הזמן לעבור למה שאנחנו קוראים פינת הדיבוב. שם מחכה לנו המלחין יוחנן זרעי. אל תתבייש, היה עצוב. אל תצטער, אם תצטער. זאת היא עונה כזאת חבור. זה רק הסתר וזה עובר. לך ערירי בליל העיר, הבט לרום, חפש כוכב. מותר, מותר גם לצעיר להיות טיפה זקן בסתר. זה הסתר עם הענה ועם הרוח המייבר. ואם אתה סתם ציניקן, בכל זאת זה צובט בלב. הנה באווירה כזאת לנערה שוב אין אומרים, היי בובה מותק בואי לרקוד, אלא הביטי ליל סתווי. אתה צוחק, שטויות, שטויות, מין התרגשות, מה פתאום? אז למה זר סתבה להיות? שלחת לה ילדה שלשום. זה הסתר עם הענה ועם הרוח המייבר. ואם אתה סתם ציניקה, בכל זאת זה צובט בלב. דמעה אל תתאדם חבר, היא לא תגרום שום נזקים. תאמר זה גשם לא יותר, אבל הם שנינו זאת יודעים. זה הסתר עם הענה
ועם הרוח המייבן ואם אתה סתם ציניקן בכל זאת זה צובט בלב חתולים שוחחו ביניהם ירח נוגה הסתכל בפניהם ירח נוגה ישבו ליד פתח של בית שלושתם פתח של בית אחד מיותם ישבו אמר החתול הראשון או יליל איך אבלה בבדידות את לילי איך אבלה אמר השני או יחי החתול נקום אולי ונשב שם ממול אולי חי חתולי אז אמר השלישי ונאנח בכל חרישי נאנח השמיעו שלושה חתולים הנחה כאילו אימם את שלושתם שכחה את שלושתם אם פה הם ישבו, אם ישבו שם ממול היחדלו להיות בני חתול חתול וחתול שלושה חתולים השתתקו ביניהם ירח נוגה הסתכל בפניהם תודה רבה. בשביל יוחנן זרעי, עד חצי המלכות. האמת היא שיכולת להמשיך עוד ועוד, יכולת לשיר את השעות הקטנות של הלילה, לי ולך, מה עוד של יוחנן שרת? אחד גבוה או שניים קטנים, שיר הרווקים. בלהקת הנחל. בעצם השיר הראשון ששרתי סולו, בכלל, זה היה בלהקת הנחל את רוח סתיו. השיר שבו פתחנו. אריק, שוב תודה רבה, ואני רוצה להגיד תודה רבה כמובן ליוני רכטר, למאיר ישראל, למיכה מיכאלי, מוזיקאים נהדרים שיודעים לנגן כמו גדולים. תודה רבה. ועכשיו לתמר בורר. תמר בורר. Here at the Nantwich International Cheese Show, the big question mark is, will Anchor Cheddar win yet another prize? Year after year, the judges award Anchor more prizes than any other cheddar.
But will Anka win again? You might as well ask, do mice love cheese? זהבה נודעה עד עכשיו כמי שאינה משתפת פעולה עם המראיינים, לא ברדיו ולא בטלוויזיה, והיום אנחנו שוברים את זה. זהבה, את תפטפטי פה. את לא תפסיקי לדבר. לא, איתך בכיף אני עושה את זה. מה שלומך? בסדר. מאיפה את באה ולאיפה את נוסעת? אני באה מבאר שבע. ואת בדרך לפריז? לפריז, מרוקו, צרפת. גם הופעות, גם סרט עם זאב רווח, שהוא יהיה אבא שלי בסרט. בואי נסדר דבר דבור על אופניו, לפי סדר. את נולדת בבאר שבע בשכונה שאני קוראת בכל העיתונים שהיא מתוארת כשכונה קשה מאוד. לא בדיוק. היא לא לגמרי קשה? לא, לא לגמרי. בסדר, לא נגיד קשה. אבל יש בה מצוקה? יש, אני לא אומרת שלא. יש. את היית בבית עד איזה גיל? הייתי בבית עד גיל 13. ואחר כך? אחר כך הלכתי כבר לפנימיות, גדלתי בפנימיות. איפה? בכמה פנימיות היית? הייתי בשלוש פנימיות. הייתי בירושלים, פנימיה דתית, שנקראת בית עולות. הייתי באור החיים, בבני ברק. הייתי בחיפה, בבית לילך. זהבה, מתי התחלת לשיר? בגיל קטן התחלתי לשיר בכל מיני הצגות, במקהלות. מי גילה אותך? אלי בנה היה המארגן שלי. מאז ועד? בת כמה היית אז? גילה אותי מגיל 19. איפה? בסדרות. הופעתי באיזה פאפ שמה, הלכתי לאיזה אירוע פרטי, הלכתי עם חברה. מה שרת? שרתי שיר בטורקית. למה בטורקית? הלו, המשפחה עלתה ממרוקו. כן. אז אני מה? אני לא, אני נולדתי בישראל. אבל מה הקסם של השירים הטורקיים? אני אוהבת את זה. מדוע? זה שירים שהם מאוד מרגשים, שהם המוזיקה, שהיא מאוד נוגעת ללב. את עצובה? בתוך הלב. כן ולא. והשירים הטורקיים עצובים באופן מיוחד? כן. שירים שאני חושבת שהם מרגשים. היית בטורקיה, נכון? כן. שמעת? מוזיקה? הבאתי איתך? הבאתי איתי. 200 קלטות. 200 קלטות? וזה לא מספיק, אני רוצה להביא עוד. זה בכלל לא מספיק. הבאתי וידאו, הבאתי... ואת יודעת כבר לדבר טורקית? קצת. זהבה, את זוכרת את השיר הראשון ששרת? בטורקית. כילדה. אללה, אללה. כילדה. שרתי נר לרגלי, כשהייתי בפנימיה הדתית. עכשיו, זה לא סוד, גם זה כבר מפורסם, שיש לך אחות תאומה. כן. אבל אף פעם לא ראינו אותה. ואת שרת איתה את נר לרגלי. כן, אני שרה איתי גם בהצגות, השתתפה איתי במקהלות. והיא אישה נשואה היום. היום היא אישה נשואה. ואתם תאומות דומות? תאומות דומות, זהות. אני לא בטוחה, בואי נראה. אתי, בבקשה.
מה אתם אומרים? דומות? מאוד? אני צריכה להסביר לצופים בבית שלא חצינו את המסך לשניים והכפלנו את זהבה, נדמה לי. את לכבוד השידור הוספת את הפסים הבלונדינים או קודם? זה היה לי קודם. מה את עושה, אתי? בחייך? כרגע כלום. זאת אומרת, זה בגלל שהתחתנת את פרשת לחיי עמל בבית? אולי כן. ולפני כן? לפני כן עבדתי בכל מיני מקומות. את עבד פעם במשהו אחר, זהבה? כן, הייתי בבית לילך בחיפה 4 שנים עבדתי, בכל מיני מקומות. כמו? אני לפני כן הייתי ספרית, זה היה המקצוע שלי. גם את? כן, למדנו יחד. למדנו ספרות יחד, כן. איך זהבה נעשתה זמרת ואת לא? הלא, תאומות זהות, יש להן תכונות זהות. לא יודעת מה להגיד לך, פשוט גילו אותה קודם לפניי. לי היה... לי אין ביטחון על במה. יודעת מה אתי? אתי לוי עכשיו, נכון? כן. בואי, אני אתן לכם הזדמנות. תשאירו יחד, ומי שרוצה לגלות אותך יסתכל על צד ימין של המסך. מי שרוצה לגלות את זהבה יישאר על צד שמאל של המסך. נר לרגלי, זהו השיר. נר לרגלי, כן. כך, נר לרגלי פה, כאן במקום הזה. 1, 2, 3. נר לרגלי דבריך ואור לנתיבתי. נר לרגלי דבריך ואור לנתיבתי. נשבעתי וקיימה לשמור משפטי צדקך. נשבעתי וקיימה לשמור משפטי צדקך. התרגשתם קצת. זה מרגש. תגידי, מה עושים לך ברחוב? לא צועקים לך זהבה. גם אחרי הרצים ומבקשים חתימות. אז מה את אומרת? אין לי כאן נקודה חומה? לא, אני פשוט אומרת שאני לא זהבה, אני אחותה. באמת ההבדל היחידי זה ה... כן, זה הנקודה, נקודת חן. ואיתה נולדת. איתה נולדתי ו... זהבה, מה הסיפור של הסרט? עוד לא התחילו, נכון? הוא ממש לפני. עוד לא התחילו, אנחנו מתחילים בקרוב, לסריט. זאב רווח... כמובן, הוא ישחק אבא שלי בסרט, אני הבת שלו. זה קצת מבוסס על החיים שלכן? איך? זה מבוסס על החיים שלכן? כן, חלק על החיים שלי. בואי תספרי את סיפור הסרט. כן, הוא יהיה אבא שלי, ברי סימון תהיה אמא שלי. ברי סימון? כן. ומה קורה? מה יקרה? אז אנחנו עולים ממרוקו לישראל, הוא מתעבר. האבא? האבא. ואני מצטרפת אליו להופעות, ובסרט אני, המרגן משכנע אותי להוציא תקליט, ואני משתכנעת ומוציאה תקליט ומוכרת באלפי עותקים, ואז... וזה סוף טוב. כן. אבא שלך נפטר. כן, לפני 3 שנים. לפני 3 שנים. כן. והוא ניגן, הוא שר? הוא ניגן ושר, והוא עשה בעצמו את הכלי נגינה. הוא בעצמו יצר אותם, איזה כלי נגינה? הוא בעצמו יצר אותם, קנון, עוד, כינור, הכל. הכל. אתם ניגנתם בזמנו על הכלים האלה? ניסינו, אני וזהבה, כן, ללמוד על אורגן. תקופה קצרה והפסקנו. ובקנון וברעוד אף פעם לא נגעתם? לא, היינו קטנות. אני רוצה לשאול אותך, זהבה, מתי ידעת שאת רוצה להיות זמרת? טוב, הייתי בפנימיה בירושלים, כשהייתי בפנימיה, הלכנו כל הקבוצה, הלכנו לכותל. לכותל? כן, לכותל. פשוט שמתי שם פתק קטן שאני רוצה להיות או זמרת או שחקנית, וזה עד היום שם. הייתי. אני בטוחה. הייתי...
את לא שמת פתק. לא. משפע. אני רוצה להזמין אותך עכשיו, זהבה, להתנסות אצלנו בניסיון שהוא בהחלט אמיץ. לשיר כאן ללא הקלטה מוקדמת. כך עם מיקרופון, באופן הכי פשוט, קונצרטנטי. שיר אחד שאני ממש מבקשת, אמא. אני מאוד אוהבת את השיר הזה. והשיר השני, אבא, מתוך הסרט שבדרך, כתבו אותו יואב גינאי. כתב יואב גינאי והלחין רמי ברזל. רמי ברזל. והמפיק המוסיקלי של הסרט מחכה לך ליד הפסנתר, ננסי ברנדס. זהבה, תודה. בעיר האורות חור
בנפש והשמש נשבר עיניים קרות בוהות בגשם אך לא רואות הם דבר אביט בנהר אני מוכרחה להגיד לך, מתחילת התוכנית הזאת מחכים אנשים לראות את מי הנשק בפעם הראשונה ומתי. את נהדרת. אני עוד לא שאלתי ולא סיפרתי שאת נכנסת לאולפן. א', שמלמדים אותך שיר, את קולטת אותו בשנייה הראשונה. אתם יודעים שזהבה צריכה לשמוע שיר? הוא שלה, היא כמו טייפ רקורדר מסתובבת בינינו. והיא נכנסת לאולפן, והיא מקליטה במכה ראשונה, אין אצלה עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם. ומי הלשין, ומי סיפר לי שאת כזאת, אם לא אתניקס, ואין אשן בלי אתניקס. אני רוצה להגיד תודה לננסי ברנדס, ענקית, ננסי, תודה. הוא אומנם מקוצר, אבל הוא אקוסטי, וזה חי כאן, זה התרחש כאן באולפן. אני רוצה שהמזל יחזור כטורנה מסאלה. כטורנה מסאלה
אביא לאבן מאדמות ביתי. כתור נמס עליי את פרימץ התאנים. כתור נמס עליי אביא לקטורת מן פרחי יסמין. כתור נמס עליי ומנגינה מארץ רחוקה. מה לא נתתי והיא שלחה בי אש, אש לא תודה רבה לגל. בוא לידי גל בבקשה. תודה רבה לגילי. תמיר. זאב. זהבה. אני אומר לכם שבת שלום. בשבוע הבא סוף שבוע עם אהוד מנור ועם מדריד ולכולם הצלחה מלאה. תודה רבה. תודה רבה. עוד הסיום גם הוא נכתב איזה אתניק. Makes me go round, makes you go round, makes us all go round. Not love, not emotion, not devotion, just money. Not your brother or your sister or anything else but money, money, money. Money makes the world go round and round and round and round. Money makes me go round, makes you go round, makes us all go round. Not love, not emotion, not devotion, just money. Avuyot and money, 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 money. You know, you know, you know, living in a material world.
Mama Cheerio, oh. Living in a material world tonight. I'm a material, I'm definitely a material girl. Living in a material world, I'm a material. Go. And that's all right, you see. Experience has made me rich, and now they're after me. Oh, we are living in a material world, and I am a material girl. You know, living in a material world, I am a material. Oh, living in a material world, material, and I'm definitely. Mama Teria, yo, I'm a Materia. Hey, hey, I'm a Materia. Mm-hmm. I'm a Materia. Oh, I'm a Materia. I'm a Materia. להקת דור שני מקריית מלאכי. Thank you.